בהמשך לדוגמה הראשונה על טור לורן, עשינו את 1 ו-2 בסרטון קודם, אני ממשיכה ל-3. אז שוב אני רוצה להשתמש בטור גיאומטרי מתכנס, הפעם אבל z מינוס 1 הוא בין 0 ל-1. שזה אומר שאני שוב, אני צריכה ה-x של הטור צריך להיות z מינוס 1, אז אני ארשום את אותה fz בתור 1 חלקי, אז בואו ניקח 1 מינוס 1 ועוד z, בסדר? שזה לא משנה כלום, זה עדיין z, כפול z מינוס 1. זה שווה, בסדר, אז שימו לב, אני מוציאה דווקא את הטיפוס הזה, אז זה שווה ל-1 חלקי z מינוס 1, רגע, 1 חלקי z מינוס 1, כפול 1 חלקי 1 ועוד z מינוס 1. עכשיו זה טוב, כי z מינוס 1, הנושא של המשתנה של ה-x שלנו, בקיצור, הוא בין 0 ל-1, ואני יכולה להשתמש בטור גיאומטרי מתכנס, שזה אומר 1 חלקי z מינוס 1 כפול סכום מ-k עד k שווה 0 עד אינסוף של מה? אז שימו לב שיש לי פה פלוס, בסדר? זה אומר שזה מינוס 1 בחזקת k, מינוס 1 בחזקת k, כפול z מינוס 1 בחזקת k. z מינוס 1 בחזקת k. z מינוס 1 בחזקת k זה בסדר, כן? זה z מינוס z 0, ומינוס זה גם בסדר. אני רק צריכה להכניס את ה-z מינוס 1. זאת אומרת, יש לי סכום k מ-0 עד אינסוף, מינוס 1 בחזקת k, z מינוס 1 בחזקת k מינוס 1. אוקיי, אז איך אנחנו נדאג לטפל בזה? שוב, אני רוצה שיהיה לי פה z מינוס z 0 בחזקת k. אותו טור בדיוק. מה האיבר הראשון של הטור הזה? z מינוס 1 בחזקת מינוס 1. בסדר? והמקדם הוא בחיובי. 1 חלקי z מינוס 1, זה האיבר הראשון. אז אני יכולה באותה מידה להגיד שזה שווה לסכום k מינוס 1 עד אינסוף של מינוס 1 בחזקת k ועוד 1 z מינוס 1 בחזקת k. מה יקרה עכשיו? בוא נראה, הכי חשוב זה האיברים הראשונים, האחד או שניים הראשונים. מה יהיה עכשיו האיבר הראשון של הטור הזה? אני רוצה שהוא יהיה בדיוק כמו האיבר הראשון של הטור הזה. בוא נראה. אם k שווה מינוס 1, אז יש לי 1 חלקי z מינוס 1, ופה יש לי, הוא צריך להיות חיובי, אז יהיה לי מינוס 1 בחזקת מינוס 1 ועוד 1 בחזקת 0. בסדר? אז זה הטור הזה. בוא נראה את 4. אוקיי, אז 4, בואו נתחיל אותו כמו זה. בסדר? סך הכל, הטור הזה, אפשר להציג אותו גם ככה. אז אני אגיד פה. רגע שנייה. אוקיי, אז ב-4 אני אומרת הטור הזה, fz, שווה, אני כבר יודעת, ראיתי כבר הוסיף קודם, שזה שווה גם ל-1 חלקי z מינוס 1 כפול 1 חלקי 1 ועוד z מינוס 1. אז שוב, אני מכפילה ומחלקת ב-z מינוס 1, אני מקבלת 1 חלקי z מינוס 1 בריבוע, כפול 1 חלקי, רגע, כן, 1 ועוד, 1 חלקי z מינוס 1. בסדר, עכשיו תרסו גם לראות שזה דבר. למה זה חשוב לי עכשיו? כי ה-x של הטור החדש, שוב, z מינוס 1 גדול מ-1. אז 1 חלקי z מינוס 1, בערך מוחלט, בין 0 ל-1. בסדר? אז שוב אני יכולה להשתמש בטור מתכנס, ולהגיד שזה שווה, שזה שווה, ל-1 חלקי z מינוס 1 בריבוע, כפול סכום k מ-0 עד אינסוף של מינוס 1 בחזקת k, 1 חלקי, אז שוב אני ארשום כבר z מינוס 1 במינוס k, כן, כי זה צריך להיות 1 חלקי z מינוס 1 בחזקת k, בוא נראה אם אני לרדת, אוקיי, זה מספיק, אז אותו משחק כמו קודם, בוא נעשה את זה בהדרגה, z מינוס 1 בריבוע, סכום k מ-מינוס אינסוף עד
0 של מינוס 1 בחזקת k כפול z מינוס 1 בחזקת k. אני הפכתי את הסימנים של ה-k, אז אני יכולה לכתוב עכשיו פלוס k למעלה, אבל יש לי פה z מינוס 1 בריבוע, אז יהיה לי סכום k מינוס אינסוף עד 0, מינוס 1 בחזקת k, z מינוס 1 ב-k מינוס 2. ושוב, אני רוצה שיהיה לי פה k. אז אני צריכה להתחיל ממינוס 2, כמו שעשינו, כן, עשינו בסעיף קודם, אז זה k ממינוס אינסוף עד מינוס 2, מינוס אינסוף עד מינוס 2, של מינוס 1 בחזקת k. שימו לב שפה k קפץ ב-2, אז לא צריך לא לשים k ועוד 1, כמו שעשינו בסעיף הקודם, אז זה נשאר k, הזוגיות היא אותה זוגיות, של z מינוס 1 בחזקת k. אז זה הדוגמה הראשונה.